צדיק, שקביל צדוק. עכשיו, שאלה היא, יכול לבוא בן אדם, מכיר גם אנשים, שבאים עוברים מיני, כל זה השם, גם העבירות של הכל, עושים הפקרות, קדמים ב-10, קדמים ב-11, מפסידים תפילה, ממה זה? לכן הדגשנו, לכן הדגשנו, שיש תורה של הבריאה, אסור לנו לשכוח את זה. לכן הדגשנו שיש תורה של הבריאה. והתורה של הבריאה זה, הוא בחרת בחיים, זה מסירות נפש. אנחנו לא מתחילים תורה של הצילות, לא עולים ישר למקום כזה גבוה. קודם כל, הולכים בתורה של הבריאה, שזה הסדר העלייה הוא מלמטה למעלה. אנחנו בעולמות הנפרדים, בעולמות של הבריאה. אז אנחנו צריכים לעשות את שלנו. יש זמן שאנחנו יכולים לעלות לבחינה של לקבל ניצוץ מהתורה הזאת. מתי? מה הסימן או איך זה נעשה? זה, מהתורה של הצילות צריך להיות בדרך של חשבון הנפש. בזמן שאדם מצליח צריך לבטל את זה, להגיד לשם תודה. וכשאדם נכשל, לא להתייאש. אבל לא עכשיו לנצל את זה, לקום מחר בבוקר, ולהגיד, שמע, אני שוכר במיטה, מתי שהשם ירצה, אני אתפלל. וזה הבקי ברצו, בקי בשור, בדיוק. כי הנקודה הזה, שצריך לדעת איך להעיר נכון מהתורה של הצילות לתורה של הבריאה. יש פסוק, דרכי השם ישרים. צדיקים ילכו בם, פושלים יקשלו בם. שים לב לדיוק בפסוק. באיזה דרך הצדיקים הולכים? לפי הפסוק, דרכי השם ישרים, צדיקים ילכו בם. שים לב באיזה דרכים הפושעים נכשלים? באותה דרך. בפסוק כתוב, באותה דרך. שים לב, דרכי השם ישרים. צדיקים ילכו בם, ופושלים יקשלו בם. באותו דרך, באותו דרך. מה זה מלמד אותנו? זה יש פה לימוד מאוד עמוק בנקודה הזאת. שיש דבר שנקרא דרך השם. זה העצות. דרך זה נקרא עצות. איך ללכת ברוחניות. שים לב, מהפסוק הזה אנחנו לומדים שבאותה דרך הצדיקים הולכים והפושעים הולכים. זו אותה דרך. מה הכוונה? מה העומק הדבר? שעניין הבחירה נמצא יותר עמוק מעניין הדרך. זאת אומרת, יש עצות, יש תורה, יש פה הנהגה שלמה. בהנהגה הזאת, גם הצדיקים וגם הפושלים הולכים. אבל יש נקודת בחירה שלא תלויה בדרך. היא יותר פנימית מעניין הדרך. אתה יכול לגלות את הדרך. ואז מי שרוצה לבחור בטוב, הוא יהיה צדיק והוא יזכה ללכת ולעלות בה. ואילו מי שלא מחפש בפנימיות שלו את נקודת הטוב, זה כבר לא משנה, באותה דרך הוא ייכשל. אז הצדיק והפושע זה לא בגלל הדרך, זה בגלל נקודה יותר פנימית. נקודה פנימית של האדם, שאם הוא בוחר בטוב או לא בוחר בטוב. ובפשטות, בפשוט צריך לדעת תמיד. הלכה למעשה פשוטה. קודם כל זה תורה של עשייה. אנחנו בעולם העשייה, העולמות הנפרדים נקראים בריאה יצירה עשייה. זה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, זה תורת הבריאה. אנחנו נמצאים פה בתורת הבריאה, בתורת הנפרדים, צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא בבחירה. רק צריך להיות חכם לדעת מדי ללכת לתורה של הצילות. ולא להקשות קושיות מכאן לכאן. כי ברגע שמתחילים להקשות, זה נראה סתירה, כי לא מבינים איך זה מסתדר. רק לעתיד לבוא נבין איך זה הכל תורה אחת והכל משתלב ביחד. יש פסוק, תורה חדשה מיתית תצא. לא תורה חדשה, תורה היא נצחית. השגה חדשה לגמרי, ובהשגה החדשה אנחנו נראה איך הבחירה והידיעה והצילות והבריאה והפירוט והאחדות, הכל זה ביחד. היום אנחנו לא יכולים להשיג את זה. היום צריך לדעת, יש שני מהלכים. יש מהלך של בחירה, מסירות נפש, יש מהלך של ביטול, של ההכנעה לקדוש ברוך הוא. החוכמה האמיתית היא לדעת איך לשלב את שני הדברים האלה ביחד. ברגע שאנחנו יכולים לעשות ולבחור, אנחנו מחויבים לקום ולעשות ולבחור. ברגע שבחרנו בעזרת השם, ברוך השם, הצלחנו, הלך לנו טוב, מיד תגיד לקדוש ברוך הוא, תודה רבה, תדע שזה הכל מהשם. ברגע שנכשלנו, אין שום יוש בעולם כלל. אז רבנו גילה לנו, זה הצדיק שהוא יכול לאחד את שני העולמות ביחד, את שתי התורות ביחד, את שני ההשגות האלה, לעשות מהם אחדות אחת. זה מה שכתוב, אם לא היה כתוב את זה, אם לא רבנו הרי הקדוש היה אומר את זה, אי אפשר להגיד את זה. אבל משה רבנו אומר לעם ישראל, אנוכי ניצב בין השם לביניכם היום הזה. אחרי חטא העגל. מה זאת אומרת? אנוכי ניצב ביניכם לבין השם. כן,
אומר הבן נוערי, בעץ חיים, שער מבית, אומר כן, הצדיק הוא ממוצע בין האלוקות לבין הנבראים. הוא נברא. ודאי שהצדיק נברא. הנקודה היא שהצדיק הוא למעשה, הוא יכול לעשות אחדות בכל מיני בחינות של נפרדות. זה אחד דיבר השם, שתיים זו שמעתי. מה זה אחד דיבר השם? אנוכי השם אלוקיך. זה הביטול. שתיים שמענו, בחירה וביטול. מסירות נפש וביטול. תורה של... הצדיק עושה, בעצם, יכול לעשות את האחדות של שתי הבחינות האלה. והלכה למעשה זה, כשאנחנו יכולים לבחור, אנחנו חייבים לעשות את המסירות נפש לבחור בטוב. ולא יכולים, הולכים לתורה שלה זה. ואז, אבל איך זה סותר? סותר, לתיד לבוא, יהיה לנו יישוב. אז זה, כרגע זה עולם המעשה. החוכמה היא לדעת איך לעבוד עם זה נכון. לעבוד עם זה נכון. שמצד אחד לא יביא אותנו לידי רפיון, שזה מבחינת רפידים, שלא לא נתרשל במה שאנחנו כן יכולים לעשות, מצד שני לא, לא נתגאה ולא נתייאש ממה שאנחנו לא יכולים לעשות. אז, בעולם הזה, מה שצריך לתקן באמת, מה אנחנו צריכים לתקן בעולם הזה? שימו לב, מה היה החטא? מאיפה כל הסיפור של העולם הזה מתחיל? מהגירוש, נכון? מגן עדן. אדם הראשון קלקל. במה הוא קלקל? הוא אכל מעץ הדעת טוב ורע. התקלקל הדעת שלו. מהאכילה התקלקל הדעת. עכשיו, מה כל ה-6,000 שנה אנחנו עושים? מתקנים את הדעת. לכן, העיקר זה תיקון הדעת. ותיקון הדעת זה בדיוק הנקודה הזאת. של הגבול... והמידה הנכונה של להשתמש בזה ולהשתמש בזה. וזה מאוד מבלבל. הרבה פעמים אנחנו, בן אדם יכול להתבלבל בזה. אז מה, שאדם יתבלבל בזה? אוקיי. קורה, העולם הזה מבלבל. רבנו אמר, העולם הזה מתה מאוד, אפשר להתבלבל בזה. כשאדם יתבלבל, מאוד חשוב לא לבוא עכשיו בהקפדות על הקדוש ברוך הוא. כל הנקודה היא לא לריב עם הקדוש ברוך הוא. היצר כל הזמן רוצה שנריב איתו. נריב איתו כוונה בלב, כעס או עצבות בלב, זה מריבה עם הקדוש ברוך הוא. צריך לדעת. אז כל הנקודה היא כל הזמן לזכות, לתקן את זה. אז אתה לא יודע, אתה התבלבלת, אין בעיה. תבוא לשם, תגיד לשם, השם, אני בולבל, אני לא יודע איך ללכת פה, מה, את המידה הנכונה בזה, את המידה הנכונה בזה, לא יודע. אם אדם בא בהכנעה, משמיים יאירו לו את הנקודה הזאת. אבל כשאדם מתבלבל בכל מיני דברים בחיים, לאו דווקא בזה, אל תבוא בהקפדה. עם ישראל שהגיעו לרפידים, הם שאלו, היש השם בקרבנו עם עין. נכון? מה כתוב מיד אחרי זה? מה קרה מיד אחרי זה? ויבוא המלאק. אתם שאלתם, היש השם בקרבנו עם עין, אתם לא יודעים אם השם בתוככם? בא המלאק. זה הפשט. גם מסביר את זה. אומר הזוהר הקדוש, וכי ישראל שותים לשאול עכשיו, היש השם בקרבנו עם עין? אתה נמצא כמה ימים אחרי קריאת ים סוף, אחרי 10 המכות, ראית מכת בכורות, ראית כאלה ניסים מופלאים, אתה אוכל כל יום מן. עכשיו אתה שואל, איזה בכלל שאלה זאת, אשר יש השם בקרבנו? מלא, בדורות של הסתרה, אפשר להבין את זה, אבל בכזה מציאות של גילוי פנים, שהקדוש ברוך הוא גילה, זה הזוהר אומר, וכי שופטני, שותים עם ישראל, שאלו את השאלה הזאת, אומר הזוהר, לא, לא, זה לא מה שהם שאלו, הם שאלו שאלה אחרת. כתוב בזוהר, פרשת בשלח. הם שאלו, האם אנחנו צריכים לעבוד את הקדוש ברוך הוא בבחינת יש, שזה מסירות נפש, או בבחינת עין, שזה בבחינת ביטול. הם שאלו בעצם שאלה, בעומק הדבר, הם שאלו איך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. מיד אומרים המפרשים שמה, אם זאת הייתה השאלה שלהם, מה הקפדה עליהם? טוב מאוד, הם שאלו נכון. הם לא יודעים. הנה, אנחנו כל הדורות מבררים את היש והעין. זה את הבחינה של המסירות נפש, הבחינה של הביטול. כל הדורות אנחנו מבררים את זה. איזה טענה יש על עם ישראל? יצאו עכשיו ממצרים, הם לא יודעים מה לעבוד את הקדוש ברוך הוא. הם שואלים את משה, תלמד אותנו איך לעבוד את הקדוש ברוך הוא בבחינת ישו ובבחינת עין. מה הקפדה לעם ישראל? אומר הזוהר הקדוש, שאלו את זה בפירודה. פה נקודה מאוד עמוקה בדבר הזה. מה זאת אומרת בפירודה? לגיטימי. צודק לאדם לשאול שאלה איך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אדרבה, זה מה שאנחנו צריכים לשאול בעולם הזה. מה הדרכים הנכונות? איך לעבוד את זה? בפירוד הכוונה, בתוך כעס
והקפדה כביכול על, על הקדוש ברוך הוא ועל משה. מה אתם מבלבלים אותנו? כביכול, הם באים ואומרים ככה, למה אתה מבלבל אותי? או שאני אעבוד אותך כך, או שאני אעבוד אותך ככה. מה? ביטרוניה. זה בפירודה, זה בטענה, ביטרוניה. הם שאלו את זה. לכן, הקדוש ברוך הוא לא הקפיד עליהם על עצם העובדה שהם שאלו את השאלה. אלא הוא הקפיד עליהם איך הם שאלו את השאלה. לכן, האדם מותר לו בעולם הזה שאלו את כל הקושיות שבעולם. מותר את זה לאדם, מדוע? תראה, העולם הזה הוא מאוד מבלבל. יש פה בלבולים מאוד גדולים. זה לכאורה, זה צודק שהאדם יהיה לו בלבולים. אבל מה? תמיד צריך לשים, להקפיד על הנקודה הזאת, לא לכעוס על הקדוש ברוך הוא בגלל שאנחנו מבולבלים. עכשיו אני מבולבל. בסדר, אתה מבולבל? אין בעיה, אתה מבולבל, תבוא. תבוא לקדוש ברוך הוא בהכנעה, תגיד לו, אבא שבשמיים, אני לא יודע, אין לי שכל בכלל, אני לא מבין כלום, לא יודע מה. זה לאו דווקא בקשר לעניין הזה, זה לכל עניין. אני לא יודע, אני לא יודע מה רוצים ממני פה, וכן הלאה. אם אדם בא בהכנעה, מיד הוא תיקן את הבלבול. זה הבחינה הזאת, מה זה בלבול? ליבו בל אימו. את הבחינה של הלב, הוא הפך לבל. אז זה השורש של המילה בלבול. שזה, ליבו בל אימו. וזה בגלל המרד. זה הדמים האחורים, זה הדמים שבתוך לב האדם. לכן, משמיים מביאים בלבולים על האדם, כדי לתת לו את ההזדמנות להפוך את הבלבול, שזה ליבו בל אימו, להחזיר את האותיות בל ללב. מה זה לב? תקנה. תסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. וזה מתקן את, את הכל. אבל אולי אפשר להבין אחרת, שבן אדם, הרב אומר, כביכול ממורמר על הקדוש ברוך הוא, אפשר להגיד שבעצם בגלל שהוא לא מכיר את הקדוש ברוך הוא, ובגלל שהוא נסתר ממנו, אז הוא ממורמר עם עצמו, אבל לא, הוא לא עכשיו רב עם הקדוש ברוך הוא, כי להפך, אם הוא היה מכיר את הקדוש ברוך הוא, הוא היה אומר, זה ממנו והכל לטובה. זה לא אחרת, זה נכון. לא, מה שאתה אומר, זה נכון. כי איך אפשר להגיד להשם למה עשית ככה? כאילו, מישהו קצת בר הבנה, אז הוא מבין שזה לא העניין. לא, לא, יש פה רובד, יש פה רובד קצת יותר עמוק. הפשט זה כמו שאתה אומר. עכשיו זה כמו שאתה, אבל יש פה רובד יותר עמוק. כשאנחנו לא מכירים את הקדוש ברוך הוא, זה עדיין, יש לנו חוסר בתיקון הפנימי שלנו. הרב דסטר כותב בספר מכתם אליהו, מה זאת אומרת אנחנו לא מכירים את הקדוש ברוך הוא? זאת אומרת שיש לנו עדיין דמים אחורים בתוכנו, שהם המסכים שלנו להכיר את הקדוש ברוך הוא. ומה מהות הדמים האחורים? זה הכל להבין את זה יותר בפנימיות. מה המהות של הדמים האחורים? בעצם שאנחנו חולקים על הקדוש ברוך הוא, לא מסכימים איתו. מאיפה זה התחיל כל הסיפור? ברגע שאדם הראשון אכל מהעץ. אז כל הנשמות קיבלו מחלוקת עם הקדוש ברוך הוא. אז לכאורה, אבל איפה, תראה, תדבר עם הרבה יהודים בדור שלנו, שאל אותו, אתה כועס על הקדוש ברוך הוא? אמר לו, אני אגיד לך מה, על חצי עולם אני כועס, על הקדוש ברוך הוא אני יודע, אני לא כועס, אני לא כועס עליו, אני כועס עליהם. הוא אומר, רב דסטר, לא, זה לא נכון. באמת בפנימיות אתה כועס עליו, רק לא נעים לנפש, לא לאדם, לא נעים, אז זה מתלבש בלבושים, כאילו אני כועס בעצם על מישהו אחר. אבל אם נזכה להגיע לנקודת הראייה הפנימית של הנפש שלנו, אנחנו נראה שאנחנו באמת לא כועסים לא על האישה שלנו, לא על ההורים שלנו, לא על הילדים שלנו. באמת בפנימיות אנחנו כועסים עליו. רק מה לא נעים לנו, אז אנחנו מורידים את זה. הרב דסטר אומר שזה חסד, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו כזה לבושים. אז זאת אומרת, תתקנו את המידות בין אדם לחברו, לאט לאט יתוקן גם השורש הפנימי על ידי זה. אז זה, כותב, על פי זה, יובן ההבדל בין הבית ראשון ובית שני. דורות ראשונים, הגמרא אומרת, שאין לנו השגה בגדרי חטאים של דורות ראשונים. כל האומר דוד חטא, אינה לא טועה. אנחנו לא יודעים. מה הסיפור שלהם? אנחנו לא יודעים. אומר רב דסטר, למה אנחנו לא יודעים? מכיוון שהם, היה להם הנהגה אחרת. הנהגה גלויה. לא הנהגה נסתרת. לא הנהגה בלבושים. שם, האדם היה יודע שיש, שהוא עדיין לא זיקח את עצמו ולא תיקן את עצמו. הוא יודע, הוא בא ישירות, הוא רב עם הקדוש ברוך הוא. הוא לא רב עם מישהו אחר. הוא ישר בא לריב עם הקדוש ברוך הוא. ומי שתיקן את זה, זכה להיות הצדיק הכי גדול בעולם, כמו דוד המלך. מי שלא תיקן את זה, ברגע אחד. תראה, הקדוש ברוך הוא אומר לרובם בנבט, חזור בך. אני ואתה ובן ישי הולכים לטיין בגן עדן. אתה שמעת על בן אדם שהקדוש ברוך הוא אומר לו, ורובם בנבט לא היה לו ספק שזה הקדוש ברוך הוא אומר לו את הדבר הזה. שמעת על בן אדם שהקדוש ברוך הוא אומר לו, חזור בך, תעשה תשובה, אני ואתה ובן ישי הולכים לטייל בגן עדן. מה יותר מזה בן אדם היה רוצה לשמוע בעולם? יש דבר יותר מזה? אומר לו, תראה, לכאורה, יורבן בנבט כתוב בגמרא, שהיה מחדש חידושי תורה לא שמעתם אוזן מעולם.
מבריאת העולם כתוב, לא שמעתם אוזן, כאלה חידושי תורה. דומים עליו כל חכמי ישראל כעשבי השדה. זאת אומרת, הוא היה יותר חכם מכל הדור שלו. והיה שם נביאים, אחיה השילוני ועוד. עכשיו, אתה בא ואתה אומר לקדוש ברוך הוא, סליחה, לא שמעתי טוב, מי הולך בראש? אמר לך, אני ואתה ובן ישי הולכים לתל בגן עדן. אתה עוד בא מתחכם איתו. אכפת לך ללכת אחרי בן ישי? הוא שואל את הקדוש ברוך הוא, מי הולך בראש? הוא אומר לו, אתה שואל אותי כזאת שאלה, בן ישי הולך בראש. לא רוצה. איך זה יכול להיות כזה דבר? הוא אומר לקדוש ברוך הוא, לא רוצה לחזור בתשובה. אני הולך למרוד בך. אפשר להבין את זה? אי אפשר בכלל להבין כזה דבר, שהקדוש ברוך הוא אומר לבן אדם, תעשה תשובה, אנחנו הולכים, אני מבטיח לך, להבטחה והקדוש ברוך הוא לא מצדיק, אני מבטיח לך, אנחנו הולכים לטייל ביחד בגן עדן. אומר לו, לא רוצה לחזור בתשובה. זה, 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 לכאורה זה נראה דבר הכי מטורף בעולם. למה? זה אומר רב דסה, אנחנו בכלל לא מבינים את הגדרים שלהם. לא מבינים בכלל את המקום שבו הם היו. הם היו רבים עם הקדוש ברוך הוא ישירות. עמון, הבן של מנשה. שים לב, מי זה מנשה? הבן של חזקיהו. מי זה חזקיהו? שושלת דוד המלך, זה שושלת המשיח. כל המלכים של דוד, צאצאי דוד, הם כל אחד בבחינת משיח, או אם לא משיח בעצמו. יש להם ניצוץ של משיח, זה הנשמות הכי גבוהות בעם ישראל. אז העמון הוא היה מלך יהודה. סבא שלו זה חזקיהו, כתוב בגמרא, ראוי להיות משיח. הבן שלו, אתם יודעים מי זה הבן של עמון? ישעיהו, שעליו כותב, ירמיהו הנביא כותב, רוח אפנו משיח השם נלכד בשחיתותנו. הוא נהרג על ידי מצרים, וירמיהו הנביא אומר בנבואה עליו, ראוי היה להיות משיח. ואנחנו אמרנו, בצילון יחיה בגויים. ירמיהו הנביא חשב, אם עם ישראל היה חוזר בתשובה, ישעיהו, הבן של עמון, היה הופך להיות משיח, המלך המשיח. היה הזמן, היה עת רצון, שישעיהו היה יכול להיות מלך המשיח, ירמיהו כותב. ואנחנו אמרנו, בצילון יחיה בגויים, בצילון של ישעיהו, נחיה בגויים. אז עמון, הבן שלו ראוי להיות משיח, סבא שלו ראוי להיות משיח, אבא שלו זה מנשה, יש לו אחד של בעלי תשובה. ומה הוא עושה? אומרת הגמרא בסנהדרין, בעל אמא שלו. מי שמע כזה דבר? בעל אמו, ככה הגמרא אומרת. בעל אמו. היא אמרה לו, אמו אומרת לו, תוך כדי המעשה, היא אומרת לו, אבל אין בזה יצרה, אין בזה בכלל תענוג. הקדוש ברוך הוא, היצרה של עריות, זה של בן על אמו, מבריאת העולם אין יצרה של בן על אמו. הקדוש ברוך הוא לקח את זה מבני אדם, חסך מאיתנו את הדבר הזה. ככה כתוב בגמרא, אין יצרה. היא אומרת לו, אין לך יצרה. אומר, אני לא מתכוון פה בשביל התאווה. אני רוצה לעשות מעשה שהכי יכעיס את הקדוש ברוך הוא. לא, כלום. כלום לתאווה אני מכוון. להכעיס את בוראי אני מכוון. שימו לב מה. מישהו יכול להבין כזה בכלל דבר? איך אפשר בכלל להבין מושג כזה לעשות מעשה הכי מוזר בעולם? שים לב גם. איזה שושל את זה. איזה. אומר, אני הולך לעשות דבר בשביל לריב. להכעיס את הקדוש ברוך הוא. אבל היה פעם הרב תאווה כזאת? ‫תקלו את זה מהעולם? ‫-לא הייתה. ‫מה? ‫-הראיות, אז על מי היה? ‫לא, אחות, דודה, על זה ביטלו, נכון, ‫זה אנשי כנסת גדולה, ביטלו את התאווה ‫בעיקר אצל החיות או לבת, ‫אבל בן אלימו מבריאת העולם לא היה. ‫כן, אין אדם מתאווה למקום ‫שממנו יצא, ככה כתוב. ‫לא, לא רק זה, בזוהר הקדוש כתוב, ‫שנוי על האדם הדבר הזה. ‫יש לאדם שנאה מהדבר הזה. זה הזוהר הקדוש, אומר את העניין. אז הוא אומר המון, באמת לא התכוונתי בכלל לשום תאווה. הפוך, אני מוסר את הנפש לעשות את העבירה הזאת. הוא עושה עבירה במסירות נפש בשביל להכיס את הקדוש ברוך הוא. שימו לב, מה מפעיל אותו? מה מפעיל אותו? לא תאווה מפעילה אותו. הוא מוכן לעשות דבר שהוא לא רוצה אפילו לעשות אותו מצד הטבע שלו, רק למה, אז למה הוא עושה את זה? רק בשביל להכניס את הקדוש ברוך הוא. זה אומר הרב דסלר, אנחנו לא יכולים להבין בכלל את המקום שלהם, זה הנהגה, זה עולם אחר לגמרי. אז אנחנו רואים גאווה במה שהוא אמר לקדוש ברוך הוא, אני הולך לישון, אנחנו רואים גאווה, אבל זה באמת משהו אחר. בוודאי, ודאי, ודאי שזה ככה. ודאי שזה ככה המציאות. תראה מה הוא אומר. אם הגמרא אומרת, על ירובעם בן נבט, שקודם כל, רבנו ארי אומר, הוא התחיל לקבל את נשמת משיח בן יוסף, הוא בכלל היה משיח, ירובעם בן נבט. הוא היה החכם הכי גדול. כתוב עליו איש שפרתי, וכל מי שכתוב עליו איש שפרתי, מתוקן בברית לגמרי.
מאיפה בכלל בא העניין של, בכלל של עבירות שהוא יעשה? מאיזה נקודה זה בכלל בא? דרך אגב, באמת בעומק הדבר, זה קשור למה שדיברנו היום. כי זה, הרי זה פליאה גדולה. הקדוש ברוך הוא אומר לי, רובם בנבט, חזור בך, אני ואתה ובן ישי הולכים לטייל ביחד בגן עדן. מה הוא שואל אותו? מי בראש? הוא אומר לו, אם אתה שואל כזאת שאלה, בן ישי בראש. הוא אומר לו, בן ישי בראש. הרי לכאורה, באמת לא ברור בכלל, ירובעם בנבט, אתה חכם גדול. מעידים עליו שאחד החכמים הכי גדולים שהיו, בכל הדורות, הוא הכיר את שלמה המלך, הוא היה בתקופת שלמה המלך. ואף על פי כן כתוב עליו כאלה שבחים בחוכמה. ותוקן בברית, נשמת משיער בן יוסף. מה אתה בכלל רוצה? אתה שומע, הקדוש ברוך הוא אומר לך, אני ואתה ובן ישי, מה אתה שואל אותו עוד פעם? הרי אתה ידע שהקדוש ברוך הוא מדבר איתך. איזה טעם יש בכלל לשאול את הקדוש ברוך הוא מי בראש? הוא אמר לך עכשיו, אתה בראש, הוא אמר לך, אני ואתה ובן ישי. למה הוא שאל אותו? לכאורה זה תמיעה גדולה מאוד. הדבר הזה זה תמיעה מאוד מאוד גדולה. אבל באמת, זה צריך, איך אומר המגלה עמוקות, כל דבריהם, ברזה דחוכמה אלה. זה לא סתם, הוא לא שאל אותו פה שאלה, אתה יודע, אנחנו שאומרים לנו איזה שבח, אתה יודע מה אנחנו אומרים? שמשבחים אותנו, אתה יודע מה אנחנו אומרים? סליחה, לא שמעתי, מה אמרת? רוצים שלשאול את זה עוד פעם, אבל זה המידות שלנו. ירובעם בן נבט, הוא לא נמצא במקום הזה. באמת ירובעם בן נבט שאל שאלה עמוקה מאוד מאוד את הקדוש ברוך הוא. הוא ידע, ירובעם בן נבט ידע, שיש יסוד בהנהגת העולם נגלה ונסתר. נגלה זה מה שהיום דיברנו, תורת הבריאה, נסתר זה תורה של הצילות. הוא ידע, יש נגלה ונסתר. בלשון הקבלה, תורת הנגלה זה נקרא המלכות, והמלכות נקראת מכונה בשם אני. תורת הנסתר, הנהגת הנסתר, זה בינה עילאה, איך היא נקראת בלשון הקבלה? שם ארום עיניכם וראו מי ברא אלה. מי זה, זה תמיד הלשון של ההנהגה של הנסתר. בשעה שהקדוש ברוך הוא אמר לירובעם בן נבט, חזור בך, אני ואתה ובן ישי מטיילים בגן עדן, ירובעם בן נבט שמע טוב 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 מה שהוא אמר לו. אבל הוא גם הבין בעומק הדבר, שמה? לפי תורת הנגלה שנקראת אני, ירובעם בן נבט הוא לפני דוד בן ישי, הוא לפני דוד, בנגלה, בהנהגה של הנגלה. מיד הוא שאל אותו, מי בראש, הוא אמר לו, אבל אני רוצה לדעת, לפי ההנהגה הנסתרת שתתגלה לעתיד לבוא, לפי זה מי בראש? אמר לו, אתה שואל שאלה חכמה, לפי זה אתה צודק, בן ישי בראש. ולמה בן ישי בראש? מה הסיבה? מכיוון ששימו לב, שירובעם בן נבט, הוא משבט אפרים, הוא משיח בן יוסף. מה זה משיח בן יוסף? הבחינה שדיברנו היום, מסירות נפש. דוד, שמשבט יהודה, מה זה הבחינה שלו? הביטול. פה היה ויכוח בין הקדוש ברוך הוא לבין ירובעם בן נבט, בין ירובעם בן נבט לבין הקדוש ברוך הוא, היה ויכוח איזה הנהגה יותר בעצם עליונה. האם ההנהגה של המסירות נפש או ההנהגה של הביטול? על זה היה הוויכוח. מה? כן, בדיוק, כשהוא לא הסכים לקבל את זה. הוא לא הסכים, זה בדיוק נכון, יש השם מכוון ממין. הוא לא הסכים לקבל, מדוע? האומר השלה, השלה אומר שם הדבר מאוד עמוק. סליחה, לא השלה, המהר"ל מפראג, אומר שם נקודה מאוד עמוקה. יש נשמות שכל הנשמות צריכות לברר את היש והעין, המסירות נפש והביטול, זה כל הנשמות. אבל יש נשמות שהן יותר בבחינת יש, ויש נשמות שהן יותר מבחינת עין. כשהנשמות הן יותר מבחינת יש, זאת אומרת שמשמיים משפיעים עליהן כוחות. יש להם השפעה משמיים יותר של כוחות של עשייה. יש סיבה לזה. מה? יש סיבה לזה שמשפיעים עליהם. כן, כן. הם צריכים לתקן את הבחינה של היש בעולם. לכתחילה, יש נשמות שלא קשור לבחירה, עוד קודם הבחירה, לכולם יש בחירה. אבל קודם הבחירה יש נשמות שהם לכתחילה באים עם יותר סיוע בבחינת העבודה והבחירה, ויש נשמות שלכתחילה באים עם פחות סיוע. למה? מה הסיבה? כי הנשמות עם היותר סיוע, הם יש להם יותר עבודה בבחינת הבחירה. והנשמות עם הפחות סיוע יש להם עבודה בבחינת הביטול, העין. זה לכתחילה, זה משורש הבריאה, זה שני נתיבים בנשמות. הנשמות שיש להם סיוע גדול, הם בדרך כלל יהיו נשמות של צדיקים, שכל הזמן עובדים את הקדוש ברוך הוא. למה? כי יש להם סיוע. מה מאוד קשה להם לקבל? שיש איזה בן אדם
שלא הולך לו טוב, לא הולך לו טוב, ובאמת בפנימיות העבודה שלו יותר גבוהה מהעבודה שלי. את זה הם לא יכולים לקבל, את הנקודה הזאת. וצריך להבין בעולם הזה איך זה נראה. זה נראה, הצדיק, הכל טוב, הולך לו טוב, הוא קם חצות, הוא לומד תורה, הוא תלמיד חכם. וזה מבולבל שמסתובב ברחובות. אתה רוצה להגיד לי שהמבולבל הזה שמסתובב ברחובות, בפנימיות העבודה שלו יותר גבוהה משלי? אומר המהר"ל מפראג, הוא לא יכול לקבל את הנקודה הזאת. הוא רואה את בחינת היש, לא יכול להבין, לא יכול לקבל שמבחינת העין, יש לו צעד שהוא עבודה יותר גבוהה משלו. שזה ממש הבחינה של יוסף ודוד, משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. אז זה היה הטענה של ירובעם בן נבט. אומר, היום אנחנו מסתכלים, דוד המלך ישראל, דוד מלך ישראל חי וקיים. נזכור, עברו כבר כמה שנים מאז. 3,000 שנה עברו מדוד עד היום. איך דוד היה בחייו? ניחרו בשוטי שחר יושבי קרנות. מי זה? מי זה האדמוני הזה? בסדר, לא יודע, משך אותו להיות מלך, תקבל אותו שיהיה מלך, אבל אתה יודע איזה בעייתי הוא? אתה יודע, רק נתפטר ממנו, חכה רגע שנתפטר ממנו. מה זה? כל החיים, איזה ביזיונות. נואף, בעל אשת איש, זה הורג את אוריה החיתי. אומר, כתוב בגמרא במסכת בבא מציעא, דוד המלך אומר ככה, הוא אומר את זה לשון, שכחתי את הפסוק שהוא אומר שם, הוא אומר פסוק מתהילים, הוא אומר שם ככה, אמר דוד המלך לפני הקדוש ברוך הוא, גלוי וידוע שלא נשאר לי טיפת דם אחד מרוב הביזיונות שקיבלתי. ככה הוא אומר, טיפת דם אחד בגוף שלי, אם יחתכו את אשתי והערב, לא יוכלו להוציא טיפת דם מרוב הביזיונות. אתה יודע איזה ביזיונות היה לדוד המלך? כל החיים שלו, 70 שנה, כל החיים שלו זה מסך אחד של ביזיונות. עובר, מסתובב, מי התחבר אליו? איך כתוב? שהיה בשנתיים שהיה מולך, מי התפרד? כל העריקים, איך הלשון בשמואל, בספר שמואל? כל העריקים והשבורים של הדור היו מתחברים אליו. זה היה... נאספו על הנכים. מה? נאספו על הנכים. לאכול את בשרי. לאכול את בשרי. נכון, אבל יש פסוק בפורש שכתוב שם, והתאספו אל דוד, לא זוכר את הלשון המדויקת, שם כתוב שם שבורים ועצובים, בקיצור. כל השבורים של הדור, כל אחד שלא, כבר אף אחד לא רוצה לדבר איתה, ואמרו, טוב, יש פה איזה אחד שהוא מחזק אותנו, הוא מדבר איתנו דיבור חזק של התחזקות, אז הלכו אליו. למה הוא דיבר איתם דיבורים של התחזקות? כי הוא מחזק את עצמו, מכל מה שעבר עליו. נולד 28 שנה, אבא שלו אמר שהוא ממזר. אבא שלו ואחים שלו אמרו שהוא ממזר. התגלה שהוא לא ממזר, שאול המלך מתחיל לרדוף אחריו. זה, עבד, מורד באדוניו. כבר קיבלו את המלכות שלו, אומרים, השם ירחם. יש בחינה שהעולם הזה, דוד, נשמע דוד והעולם לא מסתתרים ביחד. אין פה, זה כל ה... זה, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך אבני תהום. כל משבריך וגליך עליי עברו. אבל לעניין הזה, יש בזה הרבה, אבל לנקודה הזאת, זה ירובעם בן נבט. הבחינה של המסירות נפש של הבחירה, לא יכולה לקבל שהבעל תשובה הזה, שאנחנו יודעים... יותר גבוה ממנו. כן, אנחנו יודעים. אתה יודע, ירובעם בן נבט הוא מתוקן בברית. לא, כתוב, איש אפרתי, לא היה לו שום פגם בברית. אתה יודע מה זה? שום פגם בברית. הוא משיח בן יוסף. לא צריך להיות משיח בן יוסף. בנו, אביה, היה משיח בן יוסף. אז, ורבי צדוק כותב בשם רבנו ארי, שהתיקון של ירובעם בן נבט, הוא החטיא את כל עם ישראל, זה לא פשוט. הוא החטיא את כל עם ישראל. התיקון שלו שהוא יבוא להיות משיח בן יוסף, והוא יהרג. לכן אנחנו צריכים להתפלל שהוא לא יהרג. בגלל שזה התיקון של ירובעם בן נבט. אז הוא שאין לו שום תאווה, הוא כל כך נקי בדבר הזה, אומרת, שמע, תגיד לי עכשיו, הוא נתן לגט פיתורים, לא נתן לגט, אולי זה גט על תנאי, יש מחלוקת, רשי, תוספות, בגיטין, בכתובות, עם אוריה חיתי, נתן לבת שבע גט, נתן לה, לא נתן לה, בסדר, תמצא לו פתרון הלכתי. אבל תגיד לי, מה זה הדבר הזה בכלל? ירובעם בן נבט, אדם נקי בברית, אומר, תגיד, מה הוא מסתובב עם מה? איך הוא הגיע לזה? זה יותר גבוה ממני, הוא לא יכול לקבל את הנקודה הזאת. זה מה שהוא אומר. וזה באמת הטענה של המסירות נפש לביטול. עכשיו זה גם בתוכנו. גם בתוכנו, שברגע שהולך לנו טוב, ואנחנו מצליחים, אנחנו לא מוכנים לקבל את הנקודה של הביטול. לכן שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, זה לא שלם. זה מאותה נקודה, זה מאותו שורש מתחיל. אז לפי הפשט כל הזמן הסבירו את זה באופן שלילי, את השיח ביניהם. זה באמת, באיזשהו מקום הוא מורד בקדוש ברוך הוא. הוא באמת מורד בקדוש ברוך הוא.
רק מה, הפירוש העמוק, מה זה סתם ככה או מה? זה השוטה שבשוטים לא יגיד ככה לקדוש ברוך הוא. בפשט זה לא מסתדר בכלל הדבר הזה. זה הדבר הזה. אבל אתה אומר מקודם דבר, שזה שהולך ברחוב מבולבל, הצדיק, לא יכול לקרוא, לא הצדיק, אלה שלא בבחינה הזאת, שלומדו בתורה וזה, לא יכולים לקבל למה, כי הם לא עוברים את המציאות. נכון, נכון, אתה צודק. נכון, צודק, נכון. זה האמת, אתה צודק. בספר פרי הארץ, פרשת שופטים, התלמיד של המגיד, נעזריץ', הוא כותב שאיפה הטעות? איפה הטעות של ה... הוא אומר שהצדיק לא יודע שאתה צדיק בזכות זה שהקדוש ברוך הוא עזר לך להיות צדיק. אבל ככה הוא אומר, בלשון הזאת אומר, אבל אם היה מעמיד אותך בניסיונות של הבעל עבירות, אתה היית עושה פי אלף עבירות ממנה. את זה אתה לא יודע, הוא לא יודע את זה, אתה מבין? לכן כמה שאדם יותר ויותר לומד וזוכה לקבל, ככה הוא צריך להיזהר יותר ויותר להיות בשפלות. להגיד לקדוש ברוך הוא כל יום תודה, אחרת יראו לך, יראו לך ש... למה לא מרים להם? מה? מרים להם, מרים להם, אל תדאג, מרים להם.